מחזור קטלוניה, אחד מכתבי היד העבריים החשובים בעולם, יצירת מופת שנוצרה במאה ה-13 ומציגה את תפילות הימים הנוראים כפי שלא הוצגו מעולם. כתב יד, כל כתב יד, הוא יכולת שלך להחזיק חתיכה של היסטוריה ביד. אז דרך לגעת, לשלוח יד דרך ההיסטוריה ולגעת באבות אבותיי. המחזור הקטלוני נכתב ב-200 השנים האחרונות לישיבתם של היהודים בספרד, ועם גירוש ספרד נדד לאיטליה, יוון, והגיע גם לגרמניה, שם נחלץ מידי הנאצים בסיומה של מלחמת העולם השנייה, והגיע לארצות הברית. הירתמותם של מספר מנהיגים יהודים בניו יורק הביאה אותו בסופו של דבר לירושלים, בירתו של העם היהודי. יש במחזור הזה לפחות שלושה דברים מיוחדים. דבר ראשון, התוכן שלו. יש בו פיוטים שנכתבו בתור הזהב על ידי מיטב המשוררים, אם זה רבי יהודה הלוי, אברהם אבן עזרא וכן הלאה. מצד שני, יש לו את היופי החיצוני שלו, שבלתי ניתן להפריד אותו מהתוכן שלו, המיקרוגרפיות, שהוא ייחודי בעניין הזה. ומעבר לכך, יש בו את הסיפור של העם היהודי, אם תרצה. מיקרוגרפיה היא בכלל אומנות שמצויה בספרי תנך. עצם קיומו בכתב יד שהוא מחזור, זה הייחוד שלו היום. אין עוד מחזור כזה. כשאני חושב על אותו סופר שישב בקטלוניה וכתב את כתב היד הזה המיוחד עם המיקרוגרפיות, מה הוא היה חושב אם היו אומרים לו שעוד בעוד כמה מאות שנים, היהודים כבר לא יהיו בספרד, אבל הם יהיו בירושלים והם יהיו במקומות אחרים, וכתב היד המיוחד הזה יעבור בכל העולם בסיבוב הופעות, ואנשים יבואו במטרופוליטן מוזיאום לבוא לראות אותו. מה הוא היה חושב על זה? מבין מאות אלפי הפריטים הנמצאים בספרייה הלאומית, מחזור קטלוניה הוא דוגמה לפריט שכל קיומו של עמנו מקופל בתוכו. סיפור העושר התרבותי והרוחני של העם היהודי, אך לא פחות חשוב מכך, המאבק של אותו עם לשמר את העושר הזה, גם בתקופות החשוכות ביותר, למען הדורות הבאים.